נתחיל בלימוד גמרא, בעזרת השם. אין איסור בברסלב ללימוד גמרא. יש גמרא במסכת בבא קמא, שהיא דנה, בעיקר המסכת דנה בענייני נזיקין. ושם הגמרא אומרת, שואלת שאלה כזאת. אדם בא וחפר בור ברשות הרבים, וידוע, אסור לחפור בור ברשות הרבים. ועל קרוב לבור עמד שור. בא שור אחר, ודחף את השור, את השור שעמד ליד הבור, נתן לו מכה חזקה ודחף אותו לתוך הבור. השור שקיבל את המכה ונפל הבור מת. עכשיו, שואלת הגמרא שאלה, מי אחראי בעצם על הנזק הזה? מי צריך לשלם? לבעל השור המת, מי צריך לשלם? הגמרא אומרת, חכמים אומרים, השור שדחף, הוא ישלם. מה זאת אומרת, אם הוא לא היה דוחף, הוא לא היה נופל לבור. נכון שלבעל הבור אסור היה לחפור בור ברשות הרבים, אבל השור לא היה נופל לבור אם לא היו באים ודוחפים אותו. אז חכמים אומרים, סברה פשוטה. השור שדחף את השור, הבעל השור הדוחף ישלם לבעל השור הניזק. זה דעת חכמים. ויש שם עוד דעת רבי נתן. רבי נתן אומר, לא כך. רבי נתן אומר, באמת יש פה שתי שותפים לנזק. השור שדחף, ודאי שצריך שלם. אבל גם זה שחפר את הבור, הוא גם נקרא שותף לנזק. לכן, הוא יגבה את דמי השור שמת, הוא יגבה חצי מבעל השור וחצי מבעל הבור. כי הבעל הבור גם כן שותף, רבי נתן אומר שגם... זה דעת רבי נתן. רבי נתן. בפשטות רבי נתן היה תנא. זה מחלוקת בין חכמים לרבי נתן. האם צריך לחייב את בעל הבור או לא צריך לחייב את בעל הבור? אז שואלת הגמרא, דנה הגמרא בשאלה, כמו מי הלכה? כמו איך נפסוק הלכה בדבר הזה? בפשטות יש לנו כלל, נכון? רבים ויחיד, הלכה כרבים, אז היה צריך להיות בפשטות הלכה כחכמים. בא אחד מגדולי המוראים, רובה, ורובה אומר, לא, במקרה הזה הלכה כרבי נתן. למה? אומר רובה, כי רבי נתן אב בי דין היה, ונחית לעומק דדינה, והוא יודע, הוא המומחה הכי גדול בעניין של דיני ממונות, זה נקרא נחית לעומק דדינה, ירד לעומק הדין. יודע לרדת לעומק הדין, ולכן הלכה כמותו. ככה אומר רובה בגמרא. זה עד כאן זה הגמרא. בשולחן ערוך, הלכה למעשה, אחרי שהפוסקים פוסקים על פי דברי הגמרא, אז באמת יש מחלוקת בפוסקים. חלק מהפוסקים אומרים בפשטות, כתוב בגמרא במפורש, אמר רובה, הלכה כרבי נתן. אבל יש אומרים, לא, אנחנו צריכים לאחוז בכלל, יחיד ברבים, הלכה כרבים. אז זה מחלוקת בעצם כמו מי ההלכה, האם כמו רחמים או כמו רבי נתן. אבל לפי דברי הגמרא, הלכה כרבי נתן. לרבי נתן אב בי דין היה, ונחית לעומק דדינה. זה מעשה, זה מחלוקת בגמרא במסכת בבא קמא. יש כלל גדול מאוד, שכתוב הרבה בספרי הצדיקים, רבי נוערי כותב את זה ועוד, ואומרים כך, אין לך מילה אחת בגמרא שאין בה סודות. כל הגמרא זה סודות. ועתיד משיח צדקנו ללמד אותנו את הסודות של הגמרא, ונראה שזה יותר גבוה אפילו מהסודות של הזוהר. הסודות של הגמרא. ובאמת רבנו בארי בעצמו התחיל קצת ללמד מסודות הגמרא. אומרים שאם הוא היה חי עוד שנתיים, הוא היה מגלה את הסודות שבגמרא והיה מביא את הגאולה על ידי זה. עכשיו אנחנו נלמד את זה קצת יותר בעומק של הדבר, קצת ברובד היותר פנימי, מה המחלוקת בין חכמים לרבי נתן. כמו שהצדיקים, רבי נוערי ועוד צדיקים אומרים שזה כל מילה ומילה זה סודות בגמרא. יש השומר אמונים, רבי אהרון מירטה אומר, בספר שומר אמונים, הוא אומר, אם אדם יחשוב שיש מילה אחת בגמרא שזה לא סודי סודות, אז הוא כופר בתורה, ככה הוא אומר. צריך לדעת, הכל הגמרא זה רזין דרזין, סודות שבסודות. אז בואו נתבונן קצת בפנימיות של המחלוקת של חכמים ורבי נתן. הכתוב בזוהר הקדוש, שהעניין של השור והבור זה מרמז, השור והבור בגמרא זה אבות נזיקין, זאת אומרת זה סוגי מזיקין. סוגי מזיקין מצויים. אדם לא חייב, למשל, בור, זה לא חייב להיות דווקא בור. אדם עושה איזה דבר ברשות הרבים שמזיק את האחרים, זה נקרא דין של בור.
השור זה שבן אדם יש לו איזה רכוש שיכול להזיק והוא לא שומר עליו מספיק. זה כמו שהבעל השור לא שמר עליו. זה אף טיפוס להרבה סוגים של מזיקים. אומר הזוהר הקדוש, בכמה מקומות הוא כותב את זה, כמו שיש מזיקים בפשט, במציאות החיים שלנו, ככה יש מזיקים גם ברוחניות. והמזיקים שכתוב בבבא קמא מרמזים על המזיקים שברוחניות. ואומר הזוהר הקדוש, השור מרמז, זה נקרא על הדוחרה שבקליפה. זה נקרא סמך מן בעצמו. זה נקרא, זה סוד השור המזיק. שור המזיק זה הדוחרה שבקליפה. ואילו הבור שבקליפה, הבור, אומר הזוהר הקדוש, הבור זה נקרא נוקבה שבקליפה. זאת אומרת שכוחות הסיטרא אחרא מתחלקים לשתיים. יש כוחות שנקראים הזכר שבקליפה, ויש כוחות שנקראים הדוחרה שבקליפה. סליחה, הזכר והנקבה שבקליפה. כאומר אור החיים הקדוש בפרשת ויחי, בסוף חומש בראשית, עשרי לגפן עירו ולגפן בני אתונו, על הפסוק הזה שאמרנו, זה פסוק בברכה ליהודה, אומר אור החיים הקדוש כך, אומר, בקדושה הכוח הזכר יותר גדול, ואילו בקליפה, בתומה, זה הפוך. כוח הנקבה שבקליפה הרבה יותר חזק מכוח הזכר שבקליפה, ואור החיים אומר בלשון הזאת, ואני ראיתי בחזיוני שאני נאבק עם הסמך מהם, ובקל הכנעתי אותו. לאחר מכן נאבקתי עם הנוגבה שבקליפה והיה לי הרבה הרבה יותר קשה ובקושי רב הכנעתי אותה וגם לא הכנעתי אותה כמו שהכנעתי את הזכר שבקליפה. אז העניין של הזכר והנוגבה שבקליפה זה נרמז בסוד שור ובור של באבות נזיקין. אז יש שור שבקדושה. מי זה שור שבקדושה? בחור שורו אדר לו, וכנראה הם כנב. זה הבחינה של יוסף. זה הבחינה של תיקון הברית שבכולנו. השור שבקליפה, בנוגבה שבקליפה, מה הם רוצים לעשות כל הזמן? להזיק לנו, להפיל אותנו על ידי בעצם, בעיקר עניין של פגם הברית, ובכלל התאבות של העולם הזה, אבל בפרט הנקודה הזאת של פגם הברית. אומרים חכמים, כשחכמים אומרים, אני דן בדיני השור, בפנימיות, מה הם אומרים? אנחנו לא מתעסקים עם העניין של הנוקבה שבקליפה. להתעסק עם העניין של הנוקבה שבקליפה, זה יותר מדי קשה. זה יותר מדי מסוכן. אנחנו נתמודד כנגד השור שבקליפה, אז מי יתמודד כנגד הנוקבה שבקליפה? יש צדיקים שהם יכולים להתמודד. מי זה הצדיקים האלה? רבי נתן, שיכול לרדת לעומק הדינים של העולם הזה, לעומק ההסתרה של העולם הזה, והוא יכול לברר גם את השור שבקליפה וגם את הנקבה שבקליפה. לכן אומר רבי נתן, תגבה חצי מזה וחצי מזה. מה שרבי נתן אומר, שהניזק גובה גם מהשור וגם מהבור, זה רמז עמוק מאוד שרבי נתן יודע, יכול להתמודד ולקחת, להוציא את הניצוצות הקדושה שלקחה גם הזכר שבקליפה וגם הנקבה שבקליפה. זה הסתכלות ראשונה קצת יותר בפנימיות. אבל צריך באמת להבין מה ההבדל בין מבחינת העבודה, מבחינת המציאות שלנו, מה ההבדל בין הזכר שבקליפה לבין הנקבה שבקליפה. יש כזה דבר, הזוהר מלא בדבר הזה, והזוהר בפרשת כי תצא כותב שמה זה מושג ירידת הדורות. אפשר להסתכל על המושג ירידת הדורות בכמה דרכים. אומר הזוהר כזה שם בפרשת כי תצא, יש מקום בתחתית הבור שנקרא הסלע, ואף אחד לא יעיז להתקרב אל המקום הזה שנקרא הסלע. למה? כי שם כוח התאומה כל כך גדול שאפילו צדיקים קדושי עליון במשך הדורות פחדו לרדת למקום הזה שנקרא הסלע. אומר הזוהר הקדוש, ולא תהיה גאולה עד שלא יגיעו לסלע. חייבים להגיע לסלע. מה זה הסלע בעצם? הסלע זה עומק הכוחות של הנוקבה דקליפה. זה נקרא סוד הסלע. אומר הזוהר הקדוש, היו צדיקים שניסו לעסוק בתיקון של זה ולא הצליחו. צדיקים גדולים גדולים במשך הדורות ולא הצליחו לעסוק בזה. אז אומר הזוהר, אז מי כן יעסוק בזה? אם צדיקים כאלה גדולים לא הצליחו לעסוק בזה, מי כן יעסוק בזה? אומר הזוהר הקדוש כך,
השכינה ונשמות ישראל דור אחרי דור יורדים בסוד הבור, עוד יותר עמוק בבור, עוד יותר בבור, והדור האחרון יגיע אל הסלע, יגיע אל הסלע ויוכל לברר את סוד הסלע. ועל הסוד של הזוהר ככה כותב: וברגע אחד יעלו למעלה, ירדו עד לסלע אבל ברגע אחד גם יעלו. ושם הזוהר אומר שלכן צריך להיות שהמשיחין, משיח בן דוד ומשיח בן יוסף, יצטרכו לרדת עם בני דורם אל המקומות האלה, ומשה רבנו יעמוד, עומד על שפת הבור ועוזר למשיחין. וכל מי שיוחז את המשיחין, ככה כתב הזוהר, הם יהיו כנפיים לכל בני הדור לצאת מהמקום הזה. אז צריך לאחוז בצדיקים של הדור כדי לצאת מהבור. עכשיו, זה עוד רובד של הסתכלות. בוא נסתכל קצת יותר עמוק. מה זה אומר בעצם? מה ההבדל בין הזכר דקליפה, הנקבה דקליפה? וכמו שאנחנו רואים, כמו שהזוהר אומר בפרשת כי תצא, עיקר הבירור של הדור שלנו זה לרדת למקום הזה, לנוקבה דקליפה. לכן, היה חייב, תמיד חייבים להיות צדיקים, כמו רבי נתן, אב בית דין היה, ונחית לעומק דידה, הוא יורד לעומק הדינים. מה זה יורד לעומק הדינים? הוא יורד איתנו למקומות האלה כדי לעזור לנו, אחרת נתבלבל, לא נדע איך להתמודד עם המציאות הזאת. זה מציאות כל כך מבלבלת שאדם לא ידע אם לא היה צדיקים גדולים. אז יש צדיקים כמו רבי נתן שיורדים. אמרנו, זה לא כתוב בגמרא, אבל אמרנו שזה גם רמז על רבי נתן, על הליקוטי הלכות, ליקוטי תפילות, כל העצות, שרבי נתן יורד עד למקומות של הדור שלנו. לפעמים רואים בדיבורים של רבי נתן, רבנו ורבי נתן, רואים כאלה דיבורים, כאילו הם חיו איתנו בדור ודיברו אל המציאות שלנו. למה? כי זה הצדיק שנחית לעומק דדינה, שיורד לעומק הדינים כדי לעזור לנו. כי עיקר הבירור של הדור שלנו זה דווקא בנקודת הבור, דווקא בנקודת הנוקבה. עכשיו קצת נתבונן, מה ההבדל בין הדוחרה והנוקבה, בין הזכר והנקבה שבקליפה. הזכר שבקליפה, הרבה פעמים אמרנו את זה מהצד השני, מצד הקדושה, אבל אותו דבר זה גם מהצד הזה, רק בסימן מינוס. הזכר שבקליפה תמיד הוא בחינה יותר של שכל, והנוקבה שבקליפה זה הרבה יותר, זה נקודה יותר של רגש ותאוות. זאת אומרת, יש חוכמות פילוסופיות, זה חוכמות של כפירה, או כל מיני בלבולים, דמיונות, כל מיני הטעיות, כל זה, כל ההטעיות השכליות, זה נקרא הזכר שבקליפה. הנוקבה שבקליפה, היא לא צריכה שכל, לא העניין של השכל, זה לתפוס את האדם בעולם הרגשי שלו, בעולם התאוות שלו, וכל תפיסה בעולם הרגשי ובעולם התאוות, מה זה עושה בעצם? קושר את האדם אליה, אל המקום הזה, אל הבור. והאדם אפילו יכול להיות שהמצב שאדם יודע שזה לא טוב, אבל זה לא אכפת לנוגבה שבקליפה, כי הנוגבה שבקליפה לא פועלת מצד זה של לשכנע את האדם שזה טוב. זה הזכר שבקליפה. הנוגבה שבקליפה פועלת אחרת. מה היא פועלת? רגשית ושל תאוות, לתפוס את הבן אדם ולקשור אותו למקום. ואז אפילו האדם, בהתחלה האדם לפעמים לא יודע שזה לא טוב. הוא לא, הציעו לו פה איזה חומר ואמרו לו, תשמע, עם החומר הזה אתה עושה טיול בחלל, במקום לעלות לחללית כמו האסטרונאוטים שהם סתם מבזבזים כל כך הרבה כספים. תראה, יש פה איזה פטריה קטנה, איזה חומר קטן, אתה ישר אתה תהיה עם האסטרונאוטים בחלל. עכשיו מה, הוא באמת בתמימות לא ידע שזה לא טוב, אחרי פעם פעמיים הוא הבין שזה לא טוב, הוא כבר לא יכול להשתחרר מזה. למה הוא לא יכול להשתחרר? כי הכוח של הנוקבה שבקליפה היא קושרת את הלב שלנו אל מקום מסוים, ואדם לא יכול להשתחרר מזה. ועכשיו אנחנו כולנו יודעים שכמה הדור שלנו קשור, כמה קשרו את הדור שלנו, ויש הרבה מאוד בחינות של קשירה בדבר הזה. יש דברים שהם יותר חריפים, יותר חזקים, יש דברים שהם יותר דקים, לא שמים לב אפילו. ואדם אפילו לא שם לב כמה הוא קשור למקומות האלה. זאת אומרת שכוח הנוקבה, שזה נקרא כוח הבור שבאטומה, זה הבחינה שזה פועל על עולם הרגש שלנו, ופועל על עולם התאוות שלנו, עושה שם, קושר את האדם, האדם כבר לא יכול לצאת משם. ובאמת, ברגע שזה מתחיל לתפוס את הבן אדם, צריך לדעת, אין מציאות לצאת משם.
אין כזה דבר שאדם יכול לצאת מהמקום הזה. זו תפיסה כל כך חזקה שאדם לא יכול לצאת משם. אז טוב, פה מיד מתעוררת השאלה, אבל מה, הקדוש ברוך הוא לא, הרי כתוב לא ידחנו לנו נידח, מקדים תרופה למכה, הוא לא עוזב אותנו. אז מה הכוונה לא יכול לצאת? אומר הזוהר הקדוש, הכוונה לא יכול לצאת בכוחות עצמו, אבל הקדוש ברוך הוא עוזר לנו כן לצאת. אבל כשאמרנו לא יכול לצאת, הכוונה שאדם בכוח עצמו לא יכול לצאת. הזוהר אומר את זה על הפסוק, נפלה לא תוסיף קום בתולת ישראל. שואל הזוהר הקדוש, איזה מין פסוק זה? נפלה לא תוסיף קום בתולת ישראל, חס ושלום, השכינה, נשבות ישראל יפלו ולא יקומו? מה זה לא תוסיף קום? אומר הזוהר הקדוש, לא תוסיף קום מעצמה. אבל הקדוש ברוך הוא ודאי יסייע לה לקום. וזה הסיוע בעצם שאנחנו מרגישים בדור שלנו, שזה לא סיוע טבעי. הרבה פעמים הזכרנו את זה, אבל תמיד צריך לזכור. בעצם העובדה שאנחנו בכלל מתחזקים, זה לא טבעי. זה אור אלוקי, זה ניצוץ אלוקי שפשוט יהיה עלינו ללב. כי אם לא היה מגיע לנו ניצוץ ללב, אף בן אדם בדור שלנו לא היה יכול. לא אם היה עושה הרבה עבירות. זה בכלל אין מה לדבר. מספיק שעשה פעם אחת עבירה, הוא כבר לא יכול לצאת יותר. הקשירה שלה כל כך חזקה, שברגע שאדם מקבל איזה רגש, איזה חוויה, איזה תענוג מהמקום הזה, הוא קשור כבר במקום הזה, הוא כבר לא יכול לצאת. אבל הקדוש ברוך הוא מקיים ולא ידח ממנו נידח, הוא מקיים בנו ולא ידח ממנו נידח. לכן אנחנו רואים שמצד אחד הקדוש ברוך הוא הוריד אותנו, אנחנו כנראה מטיילים סביב אותו הסלע הזה. זה נראה, לי נראה שכבר הגענו, אבל אני לא יודע להגיד בדיוק. עוד לא קיבלתי את ה, איך זה נקרא? מיקום מדויק בווייז. עוד אין מיקום מדויק. איך שנראה, כנראה הגענו כבר, אבל עוד מעט כבר נדע כבר את זה בצורה יותר ברורה. אבל ברור שאנחנו, ברור שאנחנו נמצאים במקום הזה. זה, אין שום ספק. וכמו שהרבה פעמים הזכרנו, שהדבר הכי פלאי זה שאנחנו במקום הזה, כלל עם ישראל נמצא במקום הזה, וכל יום שעובר יותר מתעוררים בתשובה. וכל יום אנחנו יותר יורדים אל הסלע, וכל פעם שאנחנו יורדים יותר מתעוררים בתשובה. אם, כמו שאמרנו הרבה פעמים, אם נתבונן איך אנחנו מתעוררים בתשובה, זה ודאי שכל התשובה זה רחמים, רק של הקדוש ברוך הוא, אין עוד מלבדו. אף אחד לא, אף אחד לא יכול לעזור פה, אף אחד לא יכול לעזור לשני, ואף אחד לא יכול לעזור לעצמו במקום הזה. רק הקדוש ברוך הוא פשוט שולח ניצוצות. וניצוץ אלוקי הוא כל כך גבוה, שאנחנו רואים שלפעמים, הזוהר אומר, זה מאוד מעניין, שהזוהר אומר, השכינה ונשמות ישראל ירדו יום אחרי יום, יום אחרי יום ירדו וירדו וירדו, אבל ככה זה אומר הזוהר, וברגע אחד יעלו למעלה. אמרתי שהיום אפשר לראות את הדבר הזה, יורדים, יום אחרי יום יורדים ויורדים, הכל, כל המציאות יורדת, באמת, אנחנו לא שמים לב, כי כשאדם בתוך הזמן הוא לא שם לב, הוא לא מחוץ לזמן, אבל הירידות של הדור שלנו זה מאוד מאוד עוצמתי וחריף. אני הרבה פעמים נזכר לפני 30-40 שנה, באמת אפילו לפני 20 שנה, אבל לפני 30-40 שנה, שהיו מדברים על העניין של כל הגאים, קודם כל, כמה היו כבר? כמה כבר היה? זה היה כל כך נדיר הדבר הזה. אבל גם, כל אחד לא כעס, פשוט יודע שזה צריך להתפלל, לרחם. זה היה, בעיני כל העולם, זה היה דבר מסכן. באדם שנמצא שם, זה מסכן, זה נגד טבע העולם הדבר הזה, כל העניין של הגאים. הרי אין המשכיות לעולם בדבר הזה. כל אחד מבין את זה. פתאום, בתוך 20 שנה הפכו את זה חרות על הלוחות. זה היום חס ושלום לדבר כנגד זה, אין כפירה יותר גדולה בתרבות של מדינת ישראל נכון לשנה הזאת. זה חס ושלום שמישהו ידבר כדי הדבר הזה. כל זה בעצם הירידה אל הסלע, צריך להבין. זה בורא עולם מוריד אותנו יום אחרי יום, מוריד אותנו לתוך הסלע. כל המושגים כבר משתפשים לגמרי. כבר לא יודעים איפה למעלה, איפה למטה, איפה ימין, איפה שמאל. וכל התרבות, התקשורת והמדיה והעיתונות והחכמים למיניהם, רק משדרים לנו שיגונות. עולם שוגע, ממש משדרים לנו שיגונות, ולא רק זה.
זה בעצם סמל התרבות, דגל התרבות של עם ישראל היום, זה הדבר הזה. מה זה? איך זה יכול להיות? איך זה קרה? ויחסית זה בזמן קצר הכל השתמש. כל המושגים ביחסית בזמן קצר, כאילו הכל התהפך. מה שהיה לפני 20 שנה מחלה, היום זה ממש הפסגה האנושית כמעט בדבר הזה. הנקודה הזאת, זה הירידה לתוך הנוקבה. של הנוקבה דתום הרבה, לבור הזה, שזה תופס את כל העולם ברגשית, שכלית, זה, שכלית זה כמו הרגש, כמו בלבל את השכל של האדם לגמרי, תאוות שיגוניות, ואנחנו יורדים. למעשה, אין מציאות, כמו שאמרנו קודם, אין מציאות שאדם יצא מהמקום הזה. אין, אף אחד לא יכול, אף אחד בעולם לא יכול לצאת מהמקום הזה. וברוך השם, אנחנו רואים שעם ישראל רק חוזר יותר ויותר בתשובה. יותר ויותר מתחזקים בתשובה, בצורה הכי לא טבעית שבעולם. אין, אף בעל תשובה לא יכול להסביר איך הוא חזר בתשובה. למה? הוא קיבל, כי בורא עולם נתן לו ניצוץ אלוקי בלב. פתאום ברגע אחד, כמו שהזוהר אומר, ברגע אחד עלה למקום הכי גבוה. אני לא יודע אם סיפרתי, יש איזה, ברוך השם, יהודי שאנחנו בקשר מהחבר'ה של תל אביב. אז לפני כמה חודשים הוא סיפר לי, הוא סיפר את זה לשתי חברים שלו, ובמקרה עמדתי לידם, זה היה אחרי שיעור. אז הוא אומר להם, אתם לא יודעים איזה סייעתא דשמיא היה לי, זה היה אחרי סוכות, בליל השנה רבה. אז הם שואלים אותו מה היה, הוא אומר, אתם לא מבינים, הייתי במסיבה בנמל תל אביב, ואתם יודעים, מה, לא חומרים חריפים, לא עליתי לעולם האצילות, אבל יצירה בריאה חייבים לעלות. מה העשייה? מה זה מסיבה בנמל תל אביב? למה זה נקרא נמל? זה נמל תעופה, זה לעבורי, זה לעולם היצירה, לעולם הבריאה. אומר, ואנחנו בתוך המסיבה, אומר, פתאום אני מסתכל בשעון, אני רואה 4 בבוקר. אומר, אני כבר, פתאום הזדעזעתי. מה הזדעזע? התפילה, הוא גר בדרום תל אביב, והתפילה מתחילה ב5 בבוקר. עכשיו, עד שהוא יעזוב את המסיבה, עד שהוא יגיע, הוא פחד. מה הוא פחד? מה הוא הזדעזע? שמה הוא יפסיד את התחלת התפילה של הנץ בהושענא רבה, כי זו תפילה מאוד חשובה, עם הקפות, עם חבטת הערבה. אז הוא נבהל, ששמה הוא יהיה אחר. אז הוא אומר לחבר שלו, 4 בבוקר אנחנו יכולים להפסיד את זה, 3 אנשים. מתוך המסיבה, פתאום יוצאים בריצה, שואלים אותם, לאן אתם רצים? הם די מרכזיים שם. לאן אתם רצים? הם אמרו להם, זהו, התפילה מתחילה. עוד שעה מתחילה התפילה, אנחנו מפחדים לזה, רצו, מהצפון תל אביב, עד לדרום תל אביב, בדרך, הוא מספר להם, אמרתי להם, איך ניכנס ככה, מהמסיבה ישר לתפילה, אמר לי, היה קצת איזה זמן, לא נעים ככה להיכנס, נכנסו לים, מטבול בים, שיהיה תפילה מעודרת בים, שיוכלו להיכנס למסיבה, אמרו לו, איך היה התפילה, הוא אומר, איזה אורות היה לי בתפילה, אז כל ההקפות, חבטת הרבה, אמר לי, אומר להם, לא לי, איזה תפילה הייתה לי, הרבה זמן לא הייתה לי כזאת תפילה. רציתי, לא הלכתי לשאול אותו, אבל רציתי לשאול אותו, תגיד, לקבל אורות בתפילת הושענא רבה צריך לבוא דרך לבל תל אביב, דרך איזה מסיבה בנמל? אז לא? כזה יכול להיות. אני כבר לא מתווכח עם הדור הצעיר, אני כבר לא מתווכח. עכשיו, באמת, בוא נשאל את השאלה, זה הגיוני כזה דבר? איך קיבלת בכלל מחשבה שאתה רוצה ללכת להתפלל? והוא מספר להם, נבהלתי שמה אני אחר את התפילה. נבהלת? הלוואי שאנחנו היינו נבהלים מלאחר את התפילה. אנחנו רחוקים מאוד מלהיבהל מלאחר את התפילה. זה מגיעים לסלע וברגע אחד עולים למעלה. הבחינה הזאת. היום אחד אתמול זה היה, אחד מהבעייתיים מתקשר אליי, אבל לא יכולתי לענות לו, חזרתי עליו אחרי שעה, הוא לא ענה לי. אחרי 2 דקות הוא שולח לי הודעת אס-אמס, מחילה, אני מחליף חיתול הבת, אני לא יכול לדבר עכשיו. אז אמרתי, שרתי את ההודעה הזאת על זה, על הצג, שלא, לא זה, להזכיר לו שהוא צריך להחליף חיתולים לבת שלו, את החיתולים לבת שלו. כל זה, זה מהפכה, זה הבחינה, לרדת לסלע ולעלות, וזה הכל רחמים וסייעתא דשמיא, הדבר הזה. ובאמת, ההתעוררות היא מלמעלה. זה התעוררות הדלעלה, וברוך השם, רואים איך שזה, הקדוש ברוך הוא כל יום רק הולך ומרחיב את הדבר הזה. כתוב בגמרא, במסכת עבודה זרה, כתוב
שיבוא גוג ומגוג, זה עוצמה, זה לא פשוט, מלחמת גוג ומגוג, זה עוצמה. הרבה מצטרפים אליהם, והם, ושואלים אותם, על מה באתם? אז הם אומרים, על השם ועל משיחו. ככה אומרת הגמרא. אז שואלת הגמרא, מה הקדוש ברוך הוא עושה? בזמן שהם באים, מה הקדוש ברוך הוא עושה? יושב בשמיים משחק. אומרת הגמרא, הוא צוחק. הקדוש ברוך הוא צוחק. יושב בשמיים משחק, השם ילג למו, אז צריך להבין, מה זה הצחוק של הקדוש ברוך הוא? יש בזה ודאי אין סוף סודות, מה זה הצחוק של הקדוש ברוך הוא. אבל בפשטות, מה שאנחנו יכולים לראות, מה זה, למה הוא צוחק עליהם? הוא אומר לה, כל הסיטרא אחא, בכל חילותיה, כוחותיה, רוצים לטמא את העולם, אבל את מי רוצים לטמא באמת? את עם ישראל, הצד בלעם, טמא את עם ישראל. ומורידים, מורידים, מורידים, מורידים. מה זה הצחוק של הקדוש ברוך הוא? בתוך המסיבה הוא שולח ניצוץ אחד. של רצון להתפלל לאדם היהודי, בחור בן 23, שסביבו מעגלים מהערכה והערצה, והוא בעצמו, לא עלה לעולם הצילות, אבל לעולם הבריאה הוא עלה, אז הכל סביבו, מה יכול לשחרר אותו? ניצוץ אחד לשחרר אותו, הוא פתאום רץ בבעלה, שהוא לא יאחר את תחילת התפילה. לא שהוא לא יפסיד את התפילה, שהוא לא יאחר את תחילת התפילה. זה הצחוק שהקדוש ברוך הוא צוחק על הסתרה אחת. את הבנים שלי תוכלו לקחת, את הבנים שלי, את הבנות שלי תוכלו לקחת, קחו אותם, נו בוא נראה. לוקחים, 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 פתאום שולח ניצוץ אלוקי, ברגע אחד רצים רצים. זה הבחינה הראשונה בדיני הבור. אנחנו עכשיו לומדים מסכת בבא קמא, חושן משפט, הלכות נזקי בור. ההלכה הראשונה בהלכות הבור, זה תמיד אנחנו צריכים לזכור ולהגיד לקדוש ברוך הוא תודה. זה, בנקודה הזאת, זה העבודה שלנו. בורא עולם, תודה. אבא, רק אם אתה לא היית מעורר אותי, אני יודע בדיוק איפה הייתי עכשיו. וכל אחד יכול לראות, כי הוא כבר היה בחצי הדרך, אז הוא כבר ידע לנו היה צריך להגיע. והוא רחום מחפר אבון, כל אחד דען היה יכול להגיע ואמור להגיע לשם. אז קודם כל, שהקדוש ברוך הוא הוציא אותנו, לזכור שזה חסד אינסופי, מתנת חינם שהקדוש ברוך הוא נתן לנו. לזכור את הנקודה הזאת ולהודות לקדוש ברוך הוא. זה נקודה אחת. נקודה שנייה זה, כלומר, הזוהר אומר שמה, שזה לשון מאוד מעניינת. אומר, שמשיחין ירדו איתנו לתוך הבור, ועל זה נאמר סוכה דוד הנופלת, שהמשיחין יפלו איתנו לתוך הבור, אמר הזוהר הקדוש, אבל הם יש להם כוח להתרומם מהבור. אנחנו אין לנו כוח להתרומם, אבל אחרי הכל המשיחים זה צדיקים מאוד גדולים, להם יש כוח. אז אומר הזוהר הקדוש, למה הם יורדים איתנו לבור? כדי להיות לנו כנם, ואז הם בתנועה אחת התחילו להעיף אותנו כלפי מעלה. פה אנחנו רואים עוד יסוד. עוד יסוד שזה נקרא ההתקשרות עם הצדיקים האמיתיים. השאלה היא כך, כל המהלך זה בורא עולם מוריד אותנו, בורא עולם מעביר אותנו את כל זה. כמו שאמרנו, גם בורא עולם מוציא אותנו מזה. אבל עם כל זה, תמיד יש איזו בחינה של עבודה גם לנו. עכשיו אנחנו רוצים לדעת מה אנחנו יכולים לעשות בתוך הבור הזה. מה העבודה שלנו בתוך הבור הזה. אז דבר אחד אמרנו, זה להגיד תודה לקדוש ברוך הוא. לא לשכוח שעצם העובדה שאדם היום זוכה להתפלל, לשמור שבת, שיהיה לו כיפה על הראש, ולדעת שיש בורא לעולם, זה מתנת חינם. הקדוש ברוך הוא נתן לנו מתנת חינם, פשוט להגיד לו תודה. תודה רבה. בן אדם נתן לך מתנה יקרה, מה לא תגיד לו תודה? דרך ארץ, לא? כל שכן שבורא עולם נתן לנו כזאת מתנה, פשוט להגיד לו תודה, בצורה הכי פשוטה. הנקודה השנייה זה לדעת שמה שבעצם מהווה מנוף לעלות לנו זה ההתקשרות שלנו עם הצדיקים. הנקודה הזאת של ההתקשרות עם הצדיקים, זה ודאי שזה רבנו, לי זה ברור שזה גם הרב בדור שלנו, זה בוודאי שהם, הצדיקים האמיתיים, הם מעלים אותנו. הם מעלים אותנו. אחת הנקודות החשובות שברוך השם, ברוך השם, חסדי השם, בציבור שלנו, אנחנו ניצלנו מכל מיני מחלוקות וקושיות וספקות, אבל העיקר זה לדעת, קודם כל, ודאי, קודם כל בכלל אין לו מה לדבר על אף אחד. כל שכן, בן אדם מוחזק כעובד השם, מה יש לנו לדבר עליו? ואני ניסיתי כמה פעמים בעבר לדבר עם כל מיני אנשים שחולקים, אמרתי להם, מה, תענו א', ב', ג', ד', אמרתי להם, מה אכפת לך?
מה אתה מסתכן? אתה מסתכן שאולי אתה טועה, אתה תענש על זה. ואם אתה לא טועה, מה, אין בורא לעולם? מה אתה מפחד שבורא לעולם יפספס משהו? אל תדאג, כל אחד, כל אדם בדיוק זה, יקבל מה שהוא צריך, מה אתה צריך להיכנס לזה? לכן אנחנו בכלל לא צריכים להיכנס למחלוקות, באופן כללי. אז כל שכן, אנשים יראי שמיים, צדיקים, מה יש לנו להיכנס למחלוקות עליהם? זה דבר אחד. וברוך השם, שבציבור שלנו זה עוד חסד גדול מאוד, לא נכנסנו לכל המחלוקות האלה. אבל צריך לדעת שעצם, איזה נקודה כללית יש בנקודה של ההתקשרות עם הצדיקים האמיתיים? לאהוב את הצדיקים. אם אנחנו זוכים, הרי על ידי הדיבור, הרי אני מקשר את עצמי, על ידי להרגיש שאנחנו אוהבים את הצדיקים ורוצים לקבל מהם, זה... אם אדם יכול לקבל פיזית, לנסוע לאומן, לראות את הרב מדי פעם, או צדיקים אחרים לראות מדי פעם, זה מעלה מאוד גדולה לדבר, כן? אבל צריך לדעת, יש יסוד מאוד גדול, להרגיש אהבה לצדיקים. רבנו אומר תורה, נפלאה מאוד, עצם האדם, עצם העובדה, שאדם מרגיש אהבה לצדיקים, זה עצמו יתקן אותו. האהבה הזאת תתקן את האדם. אנחנו לא יודעים כמה סייעתא דשמיא יש לבן אדם שמרגיש שהוא מחובר באהבה עם הצדיקים. בלי סוף. מה? בלי סוף. מה? אין. סייעתא דשמיא אתה כן. ברוך אתה, אדוני, מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אמן. זה נכון. זה ממש ככה. יש ספר קדוש מאוד שנקרא אהובי נחל. חיבר את הספר הזה, השם של המחבר, רבי שלמה דוד אייפשיץ. זה לא רבי יונתן אייפשיץ, זה משהו אחר. רבי שלמה דוד אייפשיץ, הוא היה מגדולי תלמידי המגיד ממזריץ'. המגיד היה גדול תלמידי הרמב"ל שם טוב, והחבורה של המגיד הייתה חבורה קדושה מאוד. זה היה נעמי למלך, הבעל התניא, רבי לוי יצחק מברדיצ'ב, והערבי נחל, הם היו תלמידי המגיד. אנחנו קצת אומרים את השמות שאנחנו יודעים איזה, עד כמה הם היו גדולים התלמידים של המגיד. והספר שלו זה ספר מאוד מאוד עמוק בחסידות. הוא היה אדם עם עמקות גדולה מאוד, הצדיק עם עמקות גדולה מאוד. הוא גם היה פוסק מאוד גדול, יש לו פירוש על השולחן ערוך שנקרא לבושי שרד לערבי נחל. אז הוא כותב שם דבר נורא. הוא מרחיב, אני אומר את זה ממש בקיצור. הוא אומר... כמה שנים הוא אומר? הוא היה מתלמידי המגיד. בדור של רבנו. הוא היה בן דור של רבנו. הוא היה קצת יותר מבוגר מרבנו. והערבי נחל כותב שמכיוון שכל שעיקר עשייתא דשמיא של האדם להגיע לתיקון ולחזור בתשובה שלמה, ובפרט בדורות שלנו, זה על ידי ההתקשרות לצדיקים, אז הוא אומר ככה, וככל שהצדיק יותר גדול, ככה הקדוש ברוך הוא יעשה עליו הסתרות כאלה שכל העולם יראו שהוא בעל עבירות, ככה הוא כותב, שכל העולם יראו שהוא כביכול בעל עבירות, ומי שיחזיק מה ידע לברר את הנקודה הזאת, הצדיק הזה יתקן אותו בתיקון שלם, ומי שלא לא ילמד זכות על הצדיק הזה, לא תיקון. אני אמרתי את זה מאוד בקיצור, הוא מרחיב את זה, והוא אומר שם הדברים נוראים מאוד על הדבר הזה. אני לא מתכוון עכשיו דווקא מה שאני אומר דווקא על הרב, אני אומר את זה באופן כללי, קודם כל שאני יודע את זה באופן כללי. אין ספק שאנחנו רואים שעם הרב יש ניסיון עצום בנקודה הזאת. זה לא טבעי, זה לא הגיוני כל המהלך הזה, מה שעושים היום בעולם. לגמרי זה לא הגיוני. אנחנו קצת יודעים כמה זיופים, כמה הקלטות וכמה שיבושים, שזה אי אפשר לתאר איך, מי מעיז לעשות כזה דבר. מה? יש תמונה עם הרב בעדני, שהרב בעדני, מישהו יודע, הוא לא שומע. לא ניכנס לפרטים, בסדר? זה לא עניין לשיעור להיכנס לפרטים. יש אין סוף פרטים בזה, ואין סוף דברים בנקודה הזאת. אבל לכל פנים, אנחנו אומרים את הנקודה הזאת, שההתקשרות עם הצדיקים, בכלליות, בפרטיות, ולהרגיש את האהבה לצדיקים, זה סייעתא דשמיא
מאוד מאוד לא טבעית. זה הבחינה ששייכת לנו. לקדוש ברוך הוא צריך להגיד תודה, לצדיק צריך להגיש את האהבה, וזה, הוא באמת, מי שיחזיק בשתי הנקודות האלה, תודה ואהבה, בוודאי יגיע לתיקון שלו. ואם זה הדור שלנו, יש לנו את הזכות לקבל פני משיח צדקנו, אז על ידי שתי העבודות האלה יזכה לקבל פני משיח צדקנו. זה נקודה שנייה. נקודה נוספת, בכל הנקודה של הבירור של הבור, צריך לדעת נקודה עמוקה בדבר הזה. כשהאדם צריך לברר את נקודת הזכר שבקליפה, זה מציאות שלמה. ויש מציאות שלמה שאדם צריך לברר את נקודת הנקבה שבקליפה. זה שתי מציאויות הדבר הזה. אחד הדברים שמבדילים, שזה הבדל בין זה לזה, בין המציאות הזאת למציאות הזאת, זה שכשכל עוד אדם מברר את כוח הזכר שבקליפה, האדם מרגיש עדיין שיש לו כוח של עשייה. זאת אומרת, אם הוא מחליט לעשות משהו, הוא קם ועושה, הוא יכול לעשות את הדבר הזה. לא משנה מה הוא רוצה לעשות. זה באמת גם ברוחניות וגם בגשמיות. אבל כל מציאות של בירור של הזכר שבקליפה, זאת אומרת שכוחות הנפש שלו, עדיין הוא יכול לשלוט עליהם, הוא יכול לקום ולעשות. הוא מחליט לעשות משהו, הוא יכול לקום ולעשות את זה. בבירור של הנוגבה שבקליפה, זה מציאות שאדם הרבה פעמים מרגיש חוסר אונים, שהוא לא יכול לעשות. זה ה... למעשה זה התפיסה והקשירה של הנוגבה שבקליפה, שאדם לא יכול לעשות את זה, ויש בזה גם דרגות. זה המון בחינות וזה המון דרגות. השער החמישים תופס שם, שם זה תפיסה שאדם לא יכול לצאת. בגלל שהדור שלנו צריך לעבור את זה, אז צריך לדעת, הבירור של הדור יורד בכל מיני דרכים. מה זה המושג של התפיסה הזאת בעצם היום? מושג שבעצם נפוץ בעולם כולו. מחור. זה המחור. מה זה המחור בעצם? כל המושג מחור, מה זה המושג מחור? הוא נתפס במקום מסוים שהוא כבר לא, הוא כבר לא, הוא כבר לא יכול לצאת מהמקום הזה. וכולנו יודעים זה שרק צריך סייעתא דשמיא אלוקית כדי שבן אדם יצא מהמקום הזה. זה דבר ידוע, הנקודה הזאת. שתשימו לב, היום, איך כל פעם שהדור מתקדם, איך המרחב ההתמכרויות רק הולך וגדל. אמר לי ידיד שלי, שהוא מומחה גדול, הוא דוקטור גדול לפסיכולוגיה, אדם זה, ברוך השם, חסידי, אבל ההתמחות שלו 45 שנה בתחום ההתמכרויות. לפני 3-4 שנים הוא אמר לי שההתמכרות היום למושגים של האתרים יותר חזקה מההתמכרות של הזה, לסמים. היום ידוע שיש כבר התמכרויות יותר חזקות מאשר זה. בעצם, כל הקליפה, כל הזמן רוצה לתפוס אותנו. עכשיו, גם אם אדם לא נקרא, הוא עדיין לא במציאות המחור, אבל אם, ככל שאנחנו נזהה את הכוחות הפנימיים שלנו, אנחנו רואים שבעצם אנחנו כן קשורים במקומות מסוימים, ואנחנו לא יכולים להשתחרר מהם, הדבר הזה. ואז, יש בזה ניסיון מאוד גדול. מה הניסיון? מצד אחד, הקדוש ברוך הוא מתחיל להראות לבן אדם את האמת. מתחיל להעיר בתוכו, יש בורא לעולם ויש תורה ויש גן עדן. כשאדם מרגיש את האור של השם, הוא מרגיש שהוא בגן עדן. ואז לפעמים גם מכניסים אותו, עושים לו איזה טיול, היכרות. בוא תכיר את הגן עדן, אדם מרגיש בלב, אין דבר יותר טוב מזה. מי רוצה עכשיו לצאת מפה? האדם אומר, לא, אני לא רוצה לצאת מפה. זה הכוונה שמקבלים קצת אהבת השם, עירת השם בתוך הלב. אז האדם בגן עדן. מה זה גן עדן? אהבה ועירת השם. שאדם אבל בשלמות גדולה מאוד, אז האדם בגן עדן. עכשיו, מה קורה? שאנחנו רואים, אין אחד שלא עובר את זה בדור שלנו. עשו לאדם טיול היכרות. אז הוא אומר, טוב, אני רוצה לשאיר פה. אחת שאלתי אותה, אבקש, שיבתי בבית השם, לא רוצה לצאת מפה. די, אני בגן עדן. מה עושים? זורקים אותו החוצה. זורקים אותו החוצה, מתחילים לתת לו להסתובב ברחובות, הוא עושה טיולים ברחובות, לפעמים הוא דוהר על סוס, לפעמים על אופניים, לפעמים על קורקינט, זה לא משנה, נותנים לו לטייל. אדם, אני רוצה לחזור, אני טעמתי, הרגשתי, פה זה, שם זה הכי טוב. לפעמים יש מצב כזה שאדם מבקש הרבה, ואז מקבלים מהשמיים את התפילה שלו, זורקים אותו עוד כמה קילומטרים אחורנית. מה קורה? כל זה מעורר תסכול גדול מאוד. הבן אדם אומר, רגע, מה זאת אומרת? אני רואה שזה לא בשליטתי. אם זה לא בשליטתי, מה רוצים ממני? ואם לא נדע איך נסתכל על זה נכון, לאן אנחנו יכולים, לאן אדם יכול להגיע מזה? חס ושלום. את משוגעים אומר.
אתה צודק והוא צודק, ובוא נקרא לזה כותרת כללית, כפירה. אדם אומר, תשמע, אדם יגיע למצב שהוא מתחיל לחוס על הקדוש ברוך הוא. הרי נתת לי לטעום, הרגשתי, להיות איתך זה הכי טוב בעולם, הכי טוב בבריאה. אני רק רוצה להיות בגן עדן הזה. להרגיש בלב אהבת השם, אהבת התורה, תפילה, התבודדות. נתת לי לטעום את האור הזה? מה, אני אלך לשטויות? נתת לי סעודה הכי טובה בעולם, אז אני אלך עכשיו לחפש בביוב איזה קצת פירורי אוכל? מי משוגע ירצה לעשות את זה? אף אחד לא רוצה לעשות את זה. ואז מה קורה? מכריחים את האדם לזה, אדם מרגיש... אם לא נדע איך להסתכל על זה נכון, מה אדם יכול להגיע? כעס, כועס על הקדוש ברוך הוא, מה לקדוש ברוך הוא? בורא עולם, מה אתה רוצה ממני? אתה רוצה, שים לי פה מיליארד דולר, ובצד השני, 1/10,000 מהמדרגה של רבי שמעון. לא מבקש להיות רבי שמעון, רק תן לי קצת להרגיש אור של תורה, אור של תפילה, אור שלך. אין לי בכלל שאלה, קח את המיליארד דולר, אני לא רוצה את זה. תן לי את הזה, תן לי להרגיש אותך, אני בכלל לא רוצה כסף, לא רוצה את העולם הזה. מה עושה הקדוש ברוך הוא? בדרך כלל לא נותן לא את זה ולא את זה, כן? אבל עוד מרחיק אותו מהנקודה הזאת. כל זה, צריך לדעת, מה הניסיון הכי גדול פה? איך להסתכל נכון על המציאות הזאת? כי אם לא נדע איך להסתכל עליה נכון, נבוא להתמרמרות וכעס, ואז המצב הכי קשה כשאדם כועס על הקדוש ברוך הוא. ויש לנו ניסיונות בזה. למה עושים לנו את כל המהלך הזה? פה צריך לדעת כלל גדול. הקירוב והריחוק בורא עולם גזר עליך. קודם כל תדע לך זה מהשם. למה זה חשוב לדעת שזה מהשם, הקירוב והריחוק? כי אם אדם לא ידע את זה, מתי הסכנה הכי גדולה שאדם יתחיל לחוס ולהתמרמר? כשאדם יתחיל להשים את עצמו בדברים האלה, אם אדם יתחיל להשים את עצמו בדברים האלה, ברגע שהוא מתחיל להשים את עצמו, הוא אבוד. האדם שמאשים את עצמו, הוא אבוד. למה? כשאדם מאשים את עצמו, הוא מגיע לחולשה הנפשית הכי גדולה שיש. החולשה הנפשית הכי גדולה שיש לאדם, שאדם מתחיל להשים את עצמו. אני עשיתי א', ב', ג', ד', טעיתי, בגלל זה נפלתי, עכשיו בורא עולם שונא אותי, זהו, לא רוצה כלום. והיצר אומר לו, רוצה לא רוצה, בין כוחות בידיים שלי. לכן חשוב מאוד לדעת איך זה נקרא תיקון האופטיקה, תיקון המשקפיים, איך להסתכל נכון על הדברים. אז היסוד ראשון צריך לדעת, זה ההנהגה שהקדוש ברוך הוא מנהיג אותנו. קירוב, רחוק, מכניסים אותנו לגן עדן, מגרשים אותנו מגן עדן, 3 חודשים טיילנו בחוץ, החזירו אותנו לגן עדן, הוציאו אותנו, כל הטלטולים האלה, זה בורא עולם עשה לנו את זה, עושה לנו את זה. למה עושה לנו את כל זה? יש דברים גדולים שאנחנו קונים וזוכים לתקן בזמן הטלטולים הנוראים האלה, אם אנחנו לא עוזבים את הקדוש ברוך הוא. לכן היצר הרע רוצה להכניס בתוכנו מחשבות של טענה ושל כפירה. אז דבר ראשון זה לדעת, זה ההנהגה, זה מה שאנחנו צריכים לעבור עד שיבוא משיח צדקנו. אנחנו מטולטלים, אין אחד בדור שלא עובר את הטלטולים האלה. שלא לשוק, כי כל אחד מרגיש שרק הוא ועוד איזה 3-4 חברים שלו עוברים את הדבר הזה. כולם בלי יוצא מן הכלל. כולם עוברים את זה. יוסי, מה נבד שזה יהיה כולם? מה? יוסי, זה כבר הגיע. אז מה זה כבר הגיע? כל היריגות מרגישים. ואז, ברגע שאנחנו מבינים, זה לא אנחנו עשינו את זה לעצמנו, כך השם רוצה להניג אותנו. ואז, בסדר, זה בורא עולם עושה לנו את כל הטלטולים האלה? בתוך כל זה, מה יכול להתעורר בלב האדם? מה, איזה דבר יכול להתעורר בלב? עכשיו זה עוד כעס. בסדר, לא ידעתי שזה אתה עושה לי את הכל. עכשיו שאני יודע שזה אתה עושה את הכל, תשמע, מה הולך פה? מה זה כל הזה? נתת לי נשמה אלוקית, היית נותן לי נשמה של גוי, נשמה של סוס, אז הייתי סוס, אבל נתת לי נשמה אלוקית, אני יהודי, אני בן מלך, אז אתה בחרת, אתה עשית את זה. מה זה כל הטלטולים האלה? צריך לדעת פה, זה עוד קומה, עוד הבנה. צריך לדעת, כל מה שהקדוש ברוך הוא עושה, זה אך ורק בשביל דבר אחד, לטובתנו הנצחית. הכל זה רק בשבילנו, זה הטובה הנצחית שלנו, שנעבור את כל הטלטולים האלה.
אבל איך איזה טובה תהיה לי מכל הטלטולים האלה? יום אחד אני נורמלי, שלושה ימים אני לא נורמלי. מה טובה יש בזה? אנחנו לא מבינים. צריך לדעת. אנחנו לא מבינים, אבל אנחנו מאמינים באמונה שלמה שבוודאי כל מה שהקדוש ברוך הוא עושה זה אך ורק בשבילנו ולטובתנו. והוא עתיד לתת לנו שכר נצחי, אין סופי, על כל הטלטולים האלה. רק להחזיק איתו מעמד. עכשיו, חשוב שתי הנקודות האלה. לדעת שזה מבורא עולם, וכל מה שהוא עושה זה אך ורק בשביל לטובתנו. כי אם אנחנו נדע, אם אנחנו נדע את שתי הנקודות האלה, זה נותן לנו המון כוח להחזיק מעמד. החלישות דעת זה שאנחנו לא יודעים את זה. שלא יודעים שזה מבורא עולם, מתחילים להשים את עצמנו. או כשנודע לנו שזה מבורא עולם, אז אנחנו כועסים עליו, למה אתה עושה לי את כל זה? אז לדעת, לא להשים את עצמנו ולא לכעוס עליו. זה שתי השורשי המחלה של הדור שלנו, זה שתי הנקודות האלה. להשים את עצמנו ולכעוס על הקדוש ברוך הוא, זה שתי נקודות המחלה. מי שמתקן את זה הוא בריא בדור שלנו. זה בריאות הנפש בדור שלנו. שתי הנקודות האלה. ולזכור תמיד, הקדוש ברוך הוא יודע, הוא יודע טוב מה הוא עושה איתנו. זה לא, כי לפני כמה זמן מישהו אמר לי שנראה לו שהקדוש ברוך הוא לא, הוא לא אומר שהקדוש ברוך הוא לא משגיח ומנהיג על העולם. הוא אומר לו, רק נראה לי שאותי הוא פספס בדרך. בסדר, יש לו 7 מיליארד אנשים, 7.5 מיליארד אנשים. יש לו כל כך הרבה חיות וכוכבים לדאוג להם. פספס אותי בדרך. אז כתוב שכל הדו שיח הזה זה ספר איוב למעשה. ספר איוב זה הדו שיח הזה. איוב אומר לקדוש ברוך הוא, התבלבלת בין אוהב לאויב? לא, התבלבלת בין איוב לאויב? זאת המותיות. כי איוב היה צדיק מאוד גדול, ואז קיבל את מידת הדין בעוצמה. עד שהוא בא לקדוש ברוך הוא, אמר לו, מחילה שאני אומר לך, מה, התבלבלת בין אויב לאיוב? אמר לו הקדוש ברוך הוא, כל שערה בראש של האדם יונקת משורש אחר, ומעולם לא התבלבלו שתי שערות לנהוג באותו שורש. ואתה אומר לי שהתבלבלתי בין איוב לאויב? אמר לו, שהילה צריכה ללדת, אז יש לה רחם צר, היא לא יכולה להוליד. הילה לא יכולה להוליד. אז כשהיא מתחילה, כשמגיעה את חבלי לידה שלה, יש לה כאבים נוראים. מהכאבים שלה היא רצה להרים גבוהים, רגע שהיא מגיעה לאיזה הר גבוה, בא נחש, מקיש אותה בבטן, ומהקשה הזאת נפתח לזה, הרחם. ואז היא יולדת, ואז העובר, הוולד, הוא נופל. היא עולה למקומות גבוהים, אז הוא נופל. ובא נשר ומקבל אותו בכנפיים שלו, את הוולד הזה, ומביא את זה לאיילה. אמר לו הקדוש ברוך הוא, הידעת את לידת יעלים בסלעים, בערים הגבוהים, שאתה אומר, התבלבלתי בין איוב לאויב? מה זה? השגחה פרטית, אין בלבול. הכל זה מדוקדק מאוד. 3 מגדולי ישראל, הרשב"א, תלמיד של הרשב"א, רבי יעקב סקאלי, והחסד לאברהם, כותבים, כל אחד בספר שלו, כותבים דברים נוראים על הדבר הזה. הם אומרים ככה, לפני שבא האדם לעולם, לפני שהנשמה באה לעולם, הקדוש ברוך הוא מראה לה איזה דרך היא צריכה לעבור, ואיזה שכר היא תקבל על זה. והוא שואל אותה, את רוצה? אני אשנה. רק אם אני משנה את הדרך, אני גם משנה את השכר. כי זה מותאם. יש בזה, אם אתה עובד 10 שעות, יש לך כזאת משכורת. אתה עובד 12 שעות, אתה מקבל משכורת אחרת. זה מדויק הדבר הזה. אז הם כותבים, 3 כותבים, שהקדוש ברוך הוא שואל את האדם, אתה, כדי לקבל את השכר הזה, שזה שלך, זה החלק שלך, אתה צריך לעבור את המסלול הזה. אם אתה מוכן, רד. אם לא, תגיד לי. אני יכול לשנות את יש לי אפשרות לשנות את התנאים. אני בורא עולם, אני אחרי פה לכל. רק תדע לך, אתה תבחר. הם כותבים, שלושתם כותבים בספר הזה, וכל אדם בוחר, אומר, את הדרך הזאת שתביא אותו לתכלית. כי שם למעלה רואים שלהשיג את התכלית הזאת שווה לעבור את הכל. את כל המציאות הזאת. אז פעם היה מישהו שאמר, אבל עכשיו שכחתי. בסדר, נכון, עכשיו שכחת, אז אחד הספרים האלה כותבים את זה, להזכיר לנו את הנקודה הזאת. להזכיר לנו את הנקודה שכל הדברים האלה זה לטובתנו הנצחית. אז זה נקודה שנייה. אז אמרנו, נקודה ראשונה זה לא להאשים את עצמנו. נקודה שלישית, נקודה שנייה, לזכור שהכל מהשם והכל לטובה. הנקודה השלישית זה שהרבה פעמים, בתוך כל הטלטולים האלה, באמת אדם מתרחק.
הנה, קודם שאלו את השאלה, אני לא מרגיש שום רצון, זה הטלטולים. כשאדם לא מרגיש רצון, זה בעצם זה המציאות של הטלטולים. לפעמים אדם לא רק שהוא לא מרגיש רצון להתפלל, כשהוא לא מרגיש רצון להתפלל, הוא מרגיש רצון לאיזה גלקסיה אחרת. יש הרבה גלקסיות. עכשיו גילו שיש בשמיים מיליארדים של גלקסיות. למה עכשיו גילו את זה? שעכשיו מגלים שכל נשמה יהודית יש לה גלקסיה. יכולה לטייל במרחבים אינסופיים. לכן בדור שלנו גילו את כל הגלקסיות. כל יהודי עכשיו זה סיפורי מעשיות משנים קדמוניות. אז זה טיול בגלקסיה אחרת. אז הבן אדם הרבה פעמים מתרחק. כשאנחנו נמצאים בתוך מציאות ההתרחקות, מהי עבודתנו בתוך המציאות של ההתרחקות? אומר רבי נתן מלקוטי הלכות, שהעבודה שלנו זה כל הזמן לחשוף אל הקדושה. להגיד לקדוש ברוך הוא, אפילו אני לא מרגיש את זה עכשיו, לא מרגיש בלב התעוררות, אבל אני אומר לך, מצד הידיעה, הזיכרון, מה שאני רוצה זה להיות איתך, לא רוצה דברים אחרים. זה הנקודה השלישית של העבודה, זה נקרא עבודת הסלע בתוך עומק הבור, זה להחזיק חזק מאוד ברצונות, בכיסופים, ברצונות ובכיסופים, ואז שלוש הנקודות, כל הנקודות שדיברנו, להגיד תודה לבורא עולם שבכלל עורר אותנו, ההתקשרות והאהבה לצדיק, אמרנו תודה, לא, אמרנו אחר כך לא להרגיש רגשות אשמה, העניין של לזכור כל מה שהשם עושה, הכל לטובתנו הנצחית, כל הטלטלות האלה, ושהרצונות כל הזמן יהיו בכיוון הקדושה. ולהסתכל תמיד, מה זה הרצונות בכיוון הקדושה? לא לשכוח שבאמת הכי טוב בעולם זה רק להיות עם הקדוש ברוך הוא. למה? כי היצר כל הזמן מבלבל אותנו בכל מיני גן עדן. הוא אומר, שמע, יש לי גן עדן בחומר הזה, במסיבה הזאת, בבקבוק הזה, בשתייה הזאת, יש לי גן עדן, יש איזה הוגה עכשיו, הגיע לתל אביב, עין לא ראתה זולתך אלוקים, בוא תראה. לזכור שהקרבה לשם, אין דבר יותר גדול, וכל הזמן להסתכל על זה ולרצות את זה. על ידי יסודות האלה, הנקודות האלה, נוכל לעבור בשלום את כל הנקודה של כל העקבות השם במשיכה, וכמו שאומר הזוהר הקדוש, וברגע אחד לעלות למקום הכי גבוה. ובאמת התברר אז שהדור שלנו זה בעצם במקום הכי גבוה. אולי נגיד את זה לסיום. כתוב שראובן, הבן מהשבטים, הוא עשה טעות. בלבל יצוי אביו, הוא הפסיד את הבכורה בגלל זה. אז ראובן עשה תשובה גדולה על הנקבה הזה. הגמרא במסכת שבת אומרת, כל האומר ראובן חטא אינו אלא טועה. ומיד אומרת הגמרא, ראובן פתח בתשובה תחילה. אז זה שראובן פתח בתשובה תחילה זה לא מובן. למה זה לא מובן? כי אם אתה אומר שהוא לא חטא, אז למה הוא צריך לחזור בתשובה? וגם נגיד מאיזושהי סיבה הוא כן צריך לעשות תשובה, האם הוא ראובן פתח, הוא הראשון שעשה תשובה? אדם הראשון עשה תשובה, קין עשה תשובה, תרח עשה תשובה, יש הרבה בעלי תשובה לפני ראובן. למה כתוב ראובן פתח בתשובה תחילה? אז יש בזה נקודה מאוד מאוד עמוקה. קודם כל הכוונה, פתח בתשובה תחילה לא שהוא הראשון שחזר בתשובה, כי זה לא, היו לפניו, אלא פתח בתשובה, הכוונה, הוא הראשון שפתח את השער העליון של התשובה. זה הכוונה, לכן הלשון פתח בתשובה תחילה. תחילה זה השורש של הכל, זה שורש התשובה, הוא פתח את השער העליון של התשובה. מה היה המעשה עם ראובן, שהוא דווקא זה פתח את התשובה, ומה זה השער הזה של התשובה? אז ראובן, הרי מה עשה ראובן? ראובן קינה לכבוד אמו, לאה. כשרחל נפטרה, יעקב אבינו לקח את המיטה שלו, עד עכשיו זה היה באוהל של רחל, רחל נפטרה, שם את זה באוהל של שפחה של רחל, באוהל של בילה. ראובן קינה לאמו, לכבוד אמו, לאה, ולקח את המיטה של יעקב אבינו ושם אותה באוהל של לאה. זה נקרא בלבל יצויי אביו, שהוא בלבל המיטות. זה מה שזה, ועל זה הוא... בתורה זה כתוב אחרת. כתוב וישכב את בילה. כמובן שאנחנו נולדים עליו זכות. חז"ל אומרים חס ושלום לחשוב, מעלה עליו הכתוב שבגלל שהוא בלבל את יצויי אביו, הוא מנע מיעקב אבינו בעצם להיות באותו לילה עם בלעה,
ולכן זה נקרא שהוא, אבל חס ושלום לחשוב שהוא עשה כזה דבר, ודאי שהוא לא עשה. זה לא אומרים על מקראות שזה בפשוטו? לא. יש מקראות שאי אפשר לפרש אותם על פי פשוטם. כן, גון זה. זה, זה חז"ל מפורש. הדבר הזה, כן. למה אצל דוד אף פעם לא מייפים את האמת, ובשאר התורה כל הזמן מייפים את האמת? לא, לא, לא. מה שכתוב בתורה מוצאים לא, זה לא נכון. יפה להגיד עליו. לא, זה לא, זה לא מדויק, זה לא מדויק. שחז"ל רצו לחתוך, חתכו מאוד. זה לא איזה, הם, דווקא ההפך, תראה מכל המקומות שחז"ל יצאו בכזאת ביקורת חריפה, מזה תראה שכשהם לא, שהם אומרים לך שזה לא היה פוחת, אז לא היה פוחת. הם פחדו להגיד, הם חששו להגיד שהיה חטא? חז"ל. הם היו כאלה אנשי אמת. מה, יש לנו הרבה דוגמאות, מה, לא רק דוד, שלמה המלך, מה שהם דיברו, ירובן, מנשה, דברים שהיו צריכים לשלוף סכין החריפה. הם ידעו בגודל דעתם שכל העניין של ראובן הוא מאוד עמוק ופנימי. לכן זה. אז כתוב... אולי אפשר גם לדייק מהלשון, לא כתוב במילים, כתוב בהשכב. ההשכב זה יכול להיות מלא, לא רק פירוש מה שכבר חושבים עליו. כן. לא כתוב היבוא עליה. נכון. לא מילים האלה. גם איך הלשון המדויק, אתה יודע, אתה יודע איך הוא משהו בראשית? זה כתוב? כן. וישכב את בלעם. כן, אוקיי, כן, את רוצה לראות שם עוד משהו, תכף נראה, זה נפקא מינה. ממש בראשית. שכתוב, מותר האדם מן הבהמה, זה קשור לבוא, כי הבן אדם חפר את הבוא. כן. הבהמה היא פתורה, כי היא גם בלי בגד. לא, לא, זה קשור, זה בהחלט קשור. זה בהחלט קשור. אז לא, אז... זה שם, שם זה מזכיר את זה. כן. ויהי בשכון ישראל בארץ ההיא, וילך ראובן וישכב את בלעם פני גשמים, וישמע ישראל, ויהיו בני יעקב 12. וישכב את... זה אם שהם היו 12, זאת אומרת שפה נפסקה העבודה של יעקב אולי. לא, לא, מדגישים, ויהיו בני יעקב 12 שהוא לא יצא מכלל הבנים. מדגישים את זה שלא יצא. כן, כן, יש לי את זה פה. כאילו שהיו צריכים להגיע עוד נשמות דרך יעקב, ולא הגיעו, כי כתוב, והיו 12 ילדים, כאילו, וזה נחתם. כן, אוקיי. כן, כי היו, רבנו ארי כותב, שבאותו לילה, יעקב היה, בלעה הייתה צריכה להתעבר מאוד שתי בנים, והם כבר יצאו מאוצר הנשמות, הגיעו לעולם הבריאה, והיו צריכים להחזיר אותם לעולם ה... ואחר כך הם באו ליוסף, כן. עכשיו... פה כתוב, חיללת יצואי. אז חיללת יצואי עליו. יצואי אביך. יצואי, כתוב פה. עלית משכבי אביך, אז חיללת יצואי. אז רבנו ארי שואל פה שאלה על זה, על הנקודה הזאת, הוא שואל שאלה. הוא אומר, איך יכול להיות שראובן, שהוא נמשך, למעשה ראובן נמשך ממקום מאוד מאוד גבוה, נשמת ראובן, כי התורה מעידה, כוחי ראשית עוני. אז עוד מעולם לא היה כזה דבר, שעד גיל 84 לא היה אפילו טיפה אחת. זה נגד כל התוואים של הבריאה, הדבר הזה. וראובן נמשך מהמחשבה העליונה ביותר והטיפה הראשונה של יעקב אבינו. אז שואל רבנו ארי, איך יכול להיות שראובן טעה בטעות הזאת? הוא באמת טעה, היה פה טעות. אז הוא שואל, איך יכול להיות שהוא טעה? ואז אומר רבנו ארי דבר נורא. הוא אומר שהטעות של ראובן נמשכה למעשה מלילה של העיבור שלו. משם זה נמשך. למה? כי מה היה, מתי התעברה לעמי ראובן? בלילה הראשון. זאת אומרת, שהתחתן יעקב אבינו עם לאה, באותו לילה כבר התעברה. ואז... הייתה צריכה לעבוד דרך רחל. לא.
ויעקב אבינו הרי לא ידע, יעקב אבינו לא ידע שהוא עם לאה. עם מי הוא חשב שהוא נמצא? רחל. עם רחל. אז אומר רבנו ארי, בגלל שהייתה מחשבתו של יעקב אבינו ברחל, והוא לא ידע שהוא נמצא עם לאה, משם נמשך הטעות אצל ראובן. ראובן טעה בגלל הטעות הזאת של יעקב אבינו. באמת להמיד. כן, אבל תשימו לב דבר מעניין. למעשה, מי גרם לטעות הזאת? מי עשה את הטעות הזאת? רחל, לאה. לבן. לא, בסדר. לבן עשה את הטעות הזאת. הוא גרם לטעות הזאת. מה הוא עשה בעצם? בלבל את יצויי יעקב. משם נמשך שגם ראובן יבלבל את יצויי אביו. שימו לב לקשר בין השורש של הפגם אל הפגם עצמו. עכשיו, לבן עשה את זה. כשלבן עשה את זה, וכי לבן בכלל קובע בבריאה, גוי שמסיע תומה הוא קובע בבריאה, אם ניתן לו רשות משמיים לעשות את הדבר הזה, בעצם מי גרם שזה יהיה? בורא עולם עשה את הדבר הזה. זאת אומרת שבעצם הכל זה השתלשלות מצד נורא עלילה על בני אדם. בורא עולם קבע שיהיה את הדבר הזה, כי אם הוא לא היה נותן ללבן או מכניס במחשבתו של לבן לעשות את זה, לא היה את הבלבול הזה, ראובן לא היה טועה, כל הגאולה הייתה באה דרך ראובן. כי היה כהן, הוא היה המלך, הוא היה גדול החכמים. כוחי ראשית עוני. ראשית עוני זה מהשורש של נשמת יעקב אבינו. נמשך ראובן, נמשך ממקום מאוד גבוה. אז למעשה, זה מבחינת נורא עלילה על בני אדם. חז"ל אומרים שראובן ישב בשקו ותעניתו, עשה הרבה תשובה על משהו טעה. עכשיו, כשהוא עשה הרבה תשובה, יש כלל, כתוב הרבה בספרים הקדושים, שאדם עושה הרבה תשובה, מתחילים להעיר לו על מה הוא צריך לעשות תשובה. והתחילו להעיר לו, עשית תשובה. כל תשובה שהוא עושה, הוא יותר מבין בעצם על מה הוא צריך לעשות תשובה. עד שבשלב מסוים יראו לו, זה אומר רבי צדוק הכהן מלובלין, שבשלב מסוים מה יראו לו? אתה יודע למה אתה עשית את הטעות הזאת? בגלל הטעות של יעקב. ולמה יעקב טעה? בגלל שלבן הפך את הבלבל. ולמה לבן הפך? כי השם עשה שהוא יפה. ואז למה כל זה השתלשל? נורא עלילה על בני אדם. כך השם עשה. ואז לכאורה, מה ראובן רואה? אחרי כל זה, לאיזה מקום ראובן בעצם מגיע? לתשובה השלמה. אבי צדוק אומר, זו התשובה השלמה, שידע האדם, הלשון של רבי צדוק, צדקת הצדיק אות מ', יש לו שם לשון מאוד מיוחדת, כשידע האדם שכל עברותיו לא יצאו בלתי מהרצון של השם יתברך, אז באור העצום הזה כל הזדונות מתהפכים להיות זכויות. וכמובן צריך לעשות הרבה תשובה עד שמקבלים את האור הזה. אבל שימו לב, כאשר ראובן נודע לו כל המהלך הזה, אז עכשיו יש, רבן אומר, בתור אביו צריך לעשות תשובה על תשובה. עכשיו הוא צריך לעשות תשובה על תשובה. על מה? זה כבר, הכל הוא בירר כבר. הכל כבר עושה, מה זה תשובה? זה צד אחד לראות את הדברים. זה צד אחד לראות את הדברים. אבל יש עוד צד לראות את הדברים. כשאדם רואה, רגע, כל הטעות שלי נמשך בעצם מצד ההנהגה של השם. נורא לי לבני אדם. כמה איסורים וכמה צער סבלתי על זה, ועדיין אני עוד לא בשלמות ועדיין מרגיש את ההתמרות הזאת. מה מתעורר עכשיו אצל האדם? הקפדה על הקדוש ברוך הוא. רגע, מה עשית לי? בלבלת אותי, זרקת אותי לאשר, זרקת אותי, העברת אותי מה שעברת, ופתאום אני מבין שבכלל מהאין סוף זה נמשך עד הנקודה הזאת. למה עשית לי את זה? ואז כשאדם ממתיק את ההקפדה הזאת בלב, זה השלמות של התשובה. החלק הראשון של התשובה הזה, בתשובה מאהבה, כבדה. כשאדם זוכה להשיג שכל עבירותיו, ככה הלשון שלו, לא יצאו בלתי מהרצון של הבורא יתברך, אז באור העצום הזה, הזדונות מתהפכים להיות זכויות. ככה אומר רבי צדוק. אחר כך, כשזוכים גם לא לכעוס אל הקדוש ברוך הוא, אז בעצם ממתיקים את הכל. זה בחינה של הגאולה. קשור למה שדיברנו קודם, בעוד זווית. עכשיו, דיברנו על הנקודה הזאת, אז נגיד בזה עוד דבר. מתי הכי קשה להחזיק מעמד בבלבול הזה? כל מה שדיברנו קודם, בירידה לבור, לסלע, לכל החשיכה הזאת. בצורה אחרת להתבונן על כל זה, זה אותו דבר, רק יש כל מיני לשונות, משל בחז"ל, על הנקודה הזאת. זה למעשה גם נקרא, הירידה לסלע זה סוד העקביים. אז העקביים, כמו שהעקביים זה המקום הכי נמוך בגוף האדם, כך גם הדור הזה נמצא במקום הכי ירוד ברחוקו מהקדוש ברוך הוא.
מצד הנוקבה, מה שדיברנו קודם. עכשיו, כשאנחנו מסתכלים על חיצוניות ועל ריחוק מהשם, ועל פי הקבלה אפשר להסתכל על זה בשתי דרכים. דרך אחת שזה מקום נמוך, זה דרך אחת, ודרך נוספת שזה מקום חיצוני. זאת אומרת, יש פה גובה ונמוך, ויש חיצוני ופנימי. כאשר זה נמוך זה רחוק מהשם, וכמו שזה יותר חיצוני זה רחוק מהשם. האור של העקביים עצמם, האור של העקביים עצמם, זה למעשה האור שעל גבי העקב, זה הריחוק שבריחוק. למה? כי זה ריחוק מצד למעלה למטה, זה גם ריחוק מצד שזה חיצוני ולא פנימי. לכן האור הזה הוא מסוכן. המקום שלו זה הסכנה הכי גדולה, זה כל מה שדיברנו קודם, זה הבחינה של האור הזה. כדי להגן על זה, מה צריך לעשות? בפשט, מה עושים כדי להגן? האור של העקביים? נעליים. כדי להגן על האור של העקביים? נעליים. אני צודק, צריך נעליים. אי אפשר. מי שילך בלי נעליים, בלי הגנה על המקום הזה, אומרת הגמרא, מה יקרה לו? יכול להשתגע. יכול להשתגע. לא, כן, אבל הגמרא אומרת שבן אדם יכול להשתגע. למה? כי לכאורה, מה, ללכת בלי נעליים משתגעים? מה הקשר לזה? זה מקום של חיצונים, כל כך קשה, שחייבים את הנעליים שיגנו על הכף רגל. מי שהלך ללבן, למקום הכי... מי בעצם הראשון שאנחנו יודעים שעשה מנעלים, שהיה סנדלר? חנוך. וחנוך כתוב שעל כל תפירה ותפירה של המנעל היה מייחד ייחודים. מה הייחודים שהוא היה מייחד? היה אומר ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. הכל תפירה היה מייחד ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. אחד מהדמורי חב"ד, אני לא זוכר אם זה האדמור האמצעי, הצמח צדק, כתב על זה דבר נפלא מאוד. הוא אומר, מה זה הייחודים שהוא היה עושה? מה היה מכוון? הוא אומר, הרי איך הסנדלר היה תופר את הזה? שם אור על גבי האימום, נכון? ואז לוקח מחט גסה, כלומר חזקה, קושר לחוט, עושה נקב באור של הנעל, ומעביר את זה מצד לצד, נקב מפולש זה נקרא. מעביר את החוט מצד לצד. אז הוא אומר, שמה היה הייחודים שהיה עושה חנוך? הוא כיוון על המנהלים של הדור האחרון, שהצטרכו לתפור מנהלים. הנקב, האור של הנעל, זה עוד יותר חיצוני מהאור של הרגל, זה חיצוני שבחיצוני. הוא היה עושה שם חורים כדי להעביר, הוא אומר שהחוט היה כנגד החוט של האור אינסוף, קו האינסוף, אור אינסוף, כדי להעיר למקומות הכי נמוכים של כל הדורות, זה מה שכיוון חנוך. לכן הוא אחראי על כל המלאכים, חנוך. והוא אחראי גם על המנהלים היום, כתוב, רבנו ארי כותב. אז זו הייתה הכוונה שלו. מה היה מי... זו הייתה הכוונה, אבל מה הוא היה אומר בזמן שהוא היה עושה את זה? ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. אומר רבנו ארי, שמע ישראל זה ייחוד העילה, ברוך שם כבוד מלכותו זה ייחוד התתה. מה הכוונה ייחוד התתה? אז פירוש אחד זה, ייחוד העילה זה במחשבה, ייחוד התתה זה מאוד חשוב, זה להעביר את זה מהמחשבה אל הלב, להרגיש את זה בלב. כי שזה רק במחשבה זה לא מספיק. צריך ייחוד התתה להעיר את זה בלב. זה פירוש אחד. פירוש נוסף זה להעיר את זה למקומות מאוד נסתרים. עכשיו בואו נסתכל במילים של מה בעצם המשמעות, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. מה המשמעות של המילים האלה? ברוך, המילה ברוך זה להמשיך שפע ממקום למקום. זה מלשון הברכה. כמו שיש באילנות, מבריחים מילואים, לוקחים ענף ומוציאים אותו במקום אחר. אז זה להמשיך ממקום למקום. זה ברוך, זה המילה ברוך. ברכה, ברוך. לאחר מכן יש שם כבוד מלכותו. מה זה שם כבוד מלכותו? מה הכוונה שם כבוד מלכותו? שם כבוד מלכותו זה קומה שלמה של השפעה. שם זה שמות השם, שם השם, זה י' ו' ו' זה ודאי שזה אור השם. כבודו זה מלבוש על מלבוש רוחני על שמו. מלכותו זה המלכות שלו, זה עוד הלבשה. בתורה הרבנו ארי מדבר הרבה על השלוש בחינות האלה, שם כבוד מלכותו. אבל זה הכוונה קומה של שפע שלמה שאנחנו מכוונים עכשיו להעיר אותה למטה. לאן להעיר אותה? מקומות הנותנים. לא, כן, אבל במילים. לעולם ועד. ברוך שם כבוד מלכותו, לעולם ועד. מה זה לעולם? לעולם. מה זה? העלם.
למקום של העלמה הכי גדולה, להמשיך את אור השם. זה היה הייחוד שחנוך כבר עשה להעיר למטה למטה. ולכן חנוך אחראי על, הוא אחראי על הנעל הימנית. מי אחראי על הנעל השמאלית? אליהו. אליהו הנביא. אז רבנו הרי כותב שחנוך על הנעל הימנית, אליהו על הנעל השמאלית, וכל העבודה שאנחנו עושים זה עולה לשתי המלאכים האלה שמעלים את זה למעלה למעלה. וכל הבחינה הזאת זה לדעת לברר את סוד הסלע. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.